רחבת מדהים. העיניים שלך נחצצו, אפשר לראות את הכחול שלהם דרך הקסדה. זה היה כל כך מפחיד ומרגש והכל ביחד. אני פוחד, עומר. מאוד. אבל ממה אתה פוחד? אני לא מצליחה להבין. את הילדה הקטנה שלי. מבחינתי רק אתמול לקחתי אותך מהגן על הכתפיים והלכנו לאכול גלידה. ולא סיפרנו לאימא. היא לא הבינה איך כל פעם שאתה לוקח אותי מהגן, אני לא רעבה. ולראות אותך ככה עם החליפה והגזדה והאופנוע וכל הבנים מסביב. זה כאילו... כאילו לא את. זו אני, אבא. זה בדיוק אני. כל החיים רצית שאני אעשה דברים שבראש שלך נחשבים דברים של בנות. אבל זה לא אני הדברים האלה. על האופנוע זאת אני. אני יודע. הבנתי את זה היום כשראיתי איך החברים שלך עומדים מאחורייך. ראיתי את זה על המסלול. אני רואה איך זה בוער בך. אצלי בראש תמיד תישאר הילדה הקטנה שלי. אני יודעת, אבא. אני מצטערת ששיקרתי לכם. לך. אני פשוט לא ראיתי שום ברירה אחרת. ברור לי שטעיתי. אז זהו, ש... אתה חתמת לי? את יכולה להישאר. זה המקום שלך. באמת, אבא? תודה, אבל את מבטיחה לי שני דברים. הראשון זה שאת שומרת על עצמך. הדבר השני, את לא משקרת לי יותר בחיים. אף פעם. אני מבטיחה.